הכנסת ליאור קינן כבר איתנו, כאן באולפן חברת הכנסת לשעבר מיכל רוזין ממרץ, חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד, פרשננו אבישי בן חיים, משת התקשורת הדר מילר, שלום לכולכם. מתחילים איתך ליאור קינן, עוד קודם בואי נראה יחד את הלילה האחרון בכנסת, הנה. גם גרמניה הנאצית, הם עלו לשלטון בצורה דמוקרטית, כי הם עשו מהלכים שבסופו של דבר השתלט עליה המטורף, יימח שמו וזכרו. אני רוצה... על הנאצים ועל השואה, באמת, עם כל הכבוד, מי שמהמשפחה שלו, בני משפחה, נרצחו שם, וחלקם שרדו, אני אומרת לכם שהם מסתכלים בזעזוע על מה שקורה פה. ולא, זה לא השואה, השואה היא לא קדושה, והמתים בשואה הם לא קדושים. השואה קדושה זה גם המתבחים. מה שצריך ללמוד מהשואה, זה מה שקורה. מיליון ילדים תתבשי. תתבשי, מיליון ילדים תתבשי. זה לא נכון שלה. זה רכוש שלה. וקודם כל את לא יודעת מה יש במשפחה שלי. חברות. אני חושב כי הגוף הזה זה הגוף האחרון שיכול להטיף לנו מוסר. אני חושב שאנחנו צריכים להבין דבר אחד, חשוב להדגיש, האום אין להם מושג מה יש במהפכה השיפוטית הזאת. זה מה שהם שמעו מהארץ. אנחנו שמעים את התגובות של האופוזיציה, ואנחנו צריכים לראות מה האופוזיציה אומרת. האופוזיציה אומרת, אנחנו מוכנים לפרק את הכנסת, אנחנו מוכנים לפגוע בכלכלה, אנחנו מוכנים לעשות כל דבר. רק דבר אחד הם לא מוכנים לעשות, וזה פיוס. הרי כל המהפכה המשפטית הזאת לא הייתה מתרחשת אלמלא החרם על נתניהו. פשוט לא הייתה ממשלת ימין מלא, ולא הייתה רפורמה. הם מבחינתם, הדבר הכי חשוב שלא יהיה פיוס. מול עולם, מול עולם, אנטישמי, אנחנו חייבים לחזק את עצמנו, גם בעניין הזה שאנחנו עושים נזק לעצמנו, ומה שהאום שומע זה את אותם צעקות של האופוזיציה, ואת הרעש שעושים כמו שאמר כאן אבישי, וגם לא לבזות את זיכרון השואה מול עולם כל כך אנטישמי, אנחנו חייבים לכבד את השואה, להוציא אותה מהשיח הישראלי. אוי ואבוי לנו שחבר הכנסת ישראל מזכיר את הנאציזם. שמשתמשים בזה, ואחר כך מתנצלים, ואחר כך מגמדים את זה. אני לא מתנצלת. זה חמור מאוד, לא משתמשים. יש קווים אדומים ואסור לעבור אותם. גם פה צריך להגיד, מה שפוגע בכלכלה זה לא הרפורמה המשפטית, אלא הדימוי שנוצר לישראל בעקבות הרפורמה המשפטית. אבל זה כבר לא משנה. הדימוי מי שיוצא אותו זה האופוזיציה. אותה אופוזיציה... אתה באמת חושב שאולי הלך טיפס? סליחה שנייה, רגע. סליחה שנייה, חברים, לא ביחד. אני שואל אותך, אבל בסוף... זה לא משנה, מישהו צריך להיות פה מנהיג, מישהו צריך לגלות פה אחריות, ולהגיד חלאס, לא משנה מה גורם לזה, אם זה הטבלה שגמרה גרמה, או שהחוקים עצמם. אז נגיד מה הסיפור, יש לנו אופוזיציה פה, שהיא חסרת אחריות, וחלק מהמאבק שלה במדינה זה להוציא דיבת הארץ רעה, כולל הנזקים הללו. אבל יש ראש ממשלה שזה בידיים שלו. אבל אנחנו מוכרחים להבין, מה בידיים שלו? איך בשביל זה אשמתנו? כשאנחנו באופוזיציה זה אשמתנו. נכון, כי אתם תמיד הגמוניה. כי אתם תמיד הגמוניה. ואני אגיד יותר מזה. רגע, עוד משפט אחד. ומשכנעים את האום, ומשכנעים את האום את העולם. דיברנו פה, אני חושב שזו ההתפתחות הכי חשובה בהגמוניה הרעיונית. שמענו גם את מיכל לצערי אומרת דברים קשים מאוד, וגם את רם בן ברק. גם בגרמניה הנאצית עלו בשיטה דמוקרטית. אני רוצה להסביר מה הרעיון שלהם. הרעיון שאנחנו רואים בקבוצה הזאת, זה שלילה של הרעיון הדמוקרטי. כי מה הם אומרים? הם מחנכים לדלגיטימציה לרעיון הדמוקרטי. כי מה הוא אומר בעצם? אנחנו אומרים שיש אומר, תהליכים תקשיבו. שקורים וצריך רגע, לראות אני רוצה אותם להגיד, לפני. הם אומרים בעצם... כמו בפולין שפיתרו אליה שופטים. רגע, מיכל, שנייה. הם אומרים... רגע. בבן אדם של אומרים, השלטון. הם אומרים לציבור, הם אומרים לציבור, תקשיבו. העובדות. הדמוקרטיה זו שיטה רעה. זו שיטה רק כי מצביעים, לא. כי מצביעים עמך, כי מצביעים ביביסטים, כי מצביעים צ'חצ'חים. ממש לא נכון. והדמוקרטיה היא שיטה רעה, כי נולדים ממנה משטרים אפלים. אתם רוצים שלא יהיה רשות מפקחת שופטת שתפקח על הממשלה. אתם רוצים שהריבון ישלוט בהכל. לא, אתם רוצים... נכון.
לא ביחד, חברים. שלטון נבנה, שלטון דמוקרטי הוא לא רק עריכות הרוב, הוא גם בסוף של המיעוטים והמוחלשים. מיכל, אדר, סליחה. אדר, נעים מאוד. אני חושבת שמה שאבישי אומר מאוד נכון, וזה אפילו יותר מזה, זה לא רק שבעולם שומעים את מה שהאופוזיציה צועקת, ולא יודעים באמת מה הפרטים ועל מה מדובר, אלא גם בעם שלנו, אנשים לא באמת נכנסים לעובי הקורה ונכנסים למה הרפורמה. אם האופוזיציה הייתה באה עם תנאים, היא באה עם דברים, ונסה להגיד, אנחנו רוצים שתעשו שינוי, הם לא באים. יאיר לפיד מתדלק את זה, כי זה עושה לו טוב. מיכל, ביקשת ממני לכבד אותך, את לא נותנת לי פעם אחת לסיים משפט. אני חושבת שהאופוזיציה אחת, אתה אומר, יש ראש ממשלה שצריך להיכנס, איך בדיוק? איך בדיוק ראש הממשלה צריך להיכנס כשאומרים לו, זה אתה מותר, מותר לך להרגיע את הרוחות, מותר לך לעצור את הרפורמה, אסור לך להתערב, אסור לך להידברות, הנשיא בא ומבקש ולא נותנים לו את האופציה. הוא לא הביא את עמדתו מה אתם מחפשים את זה. בוא ניתן לחברת הכנסת שטרית שמחכה בסבלנות, תודה. חברת הכנסת שטרית. תיתן לי משפט, משפט וחצי, לא יותר מזה. קודם כל בוא נתחיל מהנושא הכלכלי. אז אמרו שהנגיד מעלה את הריבית, וזה פוגע בבעלי המשכנתאות, במשלמים וכו'. פעם שמינית. אז לנו אסור להביע דעה, את מבינה? אסור לנו, וזה ממשיך עם כל הנושא הזה של הרפורמה. אסור לנו לחולל רפורמות שבאות ומקצות ככה. כל רשות תהיה את התפקידים והגבולות בדיוק. שלה. אסור, אסור, אסור לנו לדבר. זה מה שהם לא מבינים, קטי. כי זו המשילות האמיתית. שזה בדיוק ההפרדת הרשויות. על זה אנחנו הלכנו לבחירות. ועל זה נבחרנו. אבל הם לא מסכימים שזה יקרה. הוא לא הביא את עמדתו. באנו לדבר, שנייה, מיכל, רק עוד משפט. מיכל, משפט. הוא קרא לשר האוצר להשתלט על הנגיד. משפט אחד. הנגיד הוא בשר ודם, והוא יכול לטעות. כי אנחנו רואים העלאה, ועוד העלאה, ועוד העלאה, ורק, ואנחנו רואים מצב שהולך, הוא מדרדר מבחינת בעלי המשכנתאות שמשלמים הרבה יותר, כי הריבית היא גבוהה. ואנחנו יודעים טוב מאוד שהיו משברים מיכל, היו משברים במדינת ישראל כלכליים, והיה אחראי מבוגר, בשם בנימין נתניהו, שידע להוציא אותנו מהמצבים האלה. ידע להוציא אותנו. אבל אתם לא רוצים שהוא יתערב, אתם לא רוצים. אחראי על העתיד שלו. אתמול הופיע בכנסת, ואמר ברורה. וואי, אי אפשר, היום התחלנו, היום רפורמה משפטית, היום הכל נפלא. מיכל, את כמו ארבעה אנשים. הוא יכול להתערב, כשהוא רוצה הוא יכול להתערב. אבל רק להשלים את המשפט. לא, היו לי גם הרבה פאנלים שהמצב היה הפוך, ולא השתלטתי על השיחה. ניסיתי לשמוע אחד את השני, אבל זה כמו שבאים ואומרים, משילות זה הכל. זה לא רק חלק קטן, זה לא תבואו, תשבו בצד המסוים. בצד המסוים של מה קורה בנגב. מיכל רוצה שזה טוב. בצד המסוים של הכנסת. חברים, דיברתם על הנגב. משילות זה לבוא ולעשות את החלוקה הבלתי, הבלתי ניתנת לערעור של הרשויות. וגם בכלכלה מותר להגיד שהמצב לא טוב. וצריך לתקן אותו. בוא נקפוץ מהסיפור של המשפט. בוא נקפוץ. חברים, תודה. ממש לא. תודה, תודה.